שוב את התחושה הזאת קשה באמת לתאר. התקרבלתי. דמיונות ודאי היו הרבה מאוד. הייתי כנראה גם ילדה מאוד ריאלית. לא נכנעתי אמנם, אבל זה היה רגע מאוד מאוד קשה. ישבתי מתחת לעץ, לא ישבתי. שכבתי, התקרבלתי כמו כדור. לא זוכרת כמה זמן שהייתי שם. כמה שעות בטח. ואז פתאום אני מרימה את העיניים שלי. ואני מסתכלת, ואני רואה שעומדת מעליי אישה. יפה, מעיניים כחולות. מתכופפת אליי. והיא מתחילה לשאול אותי שאלות. היא תכף, אתמול בערב דיברתי איתה. שמה פניה בס. ואתמול אמרתי לה, פניה, איך זה קרה? מה קרה? היא אומרת, הלכתי, אותה פניה, היא כן קיבלה את הדת של השטונדיסטים שאני קודם סירפתי. היא כבר הייתה בת 17 או 18, היה לה יותר שכל מאשר לי כנראה, בטוח. הלכתי מרחוק. והיא הייתה מאוד מקובלת בין השטונדיסטים. מאוד. והלכתי מרחוק. זה אתמול הזכיר לי. ואמת, ראיתי איזו חבילה מחורבלת. חשבתי סתם איזה משהו עם מין חבילה מחורבלת. וניגשתי לראות מה זה. פתאום היא אומרת לי, מצאתי ילדה. היא אומרת לי, אתמול. היא חשבה שהייתי לא יותר מבת 5. הייתי מאוד מאוד קטנה. והתחילה לשאול אותי שאלות, כנראה שאולי באוקראינית, אולי ביידיש, אני מתארת לי שאני הייתי בשתי השפות. היא שאלה אותי, איפה אבא שלי? מי אני? איפה ההורים שלי? עניתי לה שהלכתי לחפש, שאבא שלי הלך לחפש אוכל. והוא לא חזר. זה מה שהיא סיפרה לי. היא הרימה אותי, לקחה אותי לידיים, הכניסה אותה מתחת למעיל שלה, וככה המשכנו ללכת. באותו הרגע אני חושבת שאם קודם אמרתי שתמיד התפללתי לסבתא שלי, שהיא תמיד שומרת עליי, אז גם באותו רגע אמרתי, לא האמנתי שזה אמת. זה ממש היה לי כמו משהו מן השמיים. באותו רגע היא ודאי הייתה לי משהו מן השמיים, ככה כמו מלאך, היא הייתה בעיניי מאוד מאוד יפה. לא, ככה הלכנו. זאת אומרת, היא אומרת שהיא כל הזמן החזיקה אותי על הידיים, אני לא זוכרת. היא עטפה אותי כי הייתי כבר מאוד קרה, היא אמרה לי, היה לי קר מאוד. והיא הלכה איתי עד, היא אתמול אמרה לי את הכפר, אני פשוט לא זוכרת. היא הביאה אותי לכפר מסוים. לגוי אחד, והיא אמרה לה, שטונדיסט, והיא אמרה להם שהם צריכים לשמור עליי. עכשיו, כל מה שהיא אמרה, זה היה כאילו מאלוהים עצמם. הם מאוד הרזיקו ממנה, והיא הייתה כמו בת אלוהים. זה היה משהו כמו בסוף 43 כבר. זה היה בחורף. ליער יותר לא חזר.